כתוב בספר היצירה שחודש חודש אדר, לכל חודש יש איזשהו עמידה מסוימת. העמידה של חודש אדר זה נקרא סוד השחוק. ככה זה נקרא בספר היצירה, מיוחס לאברהם אבינו, שסוד השחוק זה העמידה של חודש אדר. מה זה סוד השחוק? שהקדוש ברוך הוא מגלה בחודש אדר שכל העולם הזה הוא שחוק אחד גדול. כל העולם הזה, אנחנו צריכים לדעת, קיבלנו הגדרה חדשה, מגדירים הגדרה חדשה, עולם גימטריה בדיחה. אם זה לא מסתדר, אז אפשר לסדר עם כל מיני להכפיל וכל מיני זה, נסדר את זה כבר שזה יהיה אותה גימטריה. צריך לדעת כל העולם הזה, העולם הזה זה הסמך מהם, זה המלאק בעצמו. מצד אחד הוא מפחיד אותנו כל היום, יש טילים, יש פצצות אטום, עוד מעט יהיה כוכב שיחריב את כדור הארץ, יש את הכל, יש טילים, הכל, כל הזמן רק הפחדות. פצצות גרעין, השמש מתקרבת, כדור הארץ מתחמם, הכל, האוקיינוסים יציפו את כדור הארץ, יבואו חמאס, יבואו חיזבאללה. העיקר זה, מה הלכה למעשה? העיקר שתפחדו. זה דבר אחד. צד שני של הדבר, באה הקליפה בכיוון אחר, כי הקליפה תמיד יש לה שתי כוחות. אחד היא מפחידה, אחד היא אומרת, אני אוהבת אתכם, בואו תראו איזה תענוגים יש לי לתת לכם. יש מסיבות, יש מכוניות, אפשר לנסוע לחוץ לארץ, לטייל בעולם וכן הלאה וכן הלאה. יש עוגות קצפת בניו יורק, בברזיל, בכל מיני מקומות בעולם, אפשר ליהנות מכל מיני עוגות. זה יעקב אבינו ראה את זה. אז מה הוא אמר? הצילני נע מיד אחי מיד עשיו. אחי שהוא בא לפתות אותי בעוגות קצפת. עשיו שהוא בא לאיים עליי, שהוא בא להפחיד אותי. מה זה, מה מגלה חודש אדר? חודש אדר הוא מגלה את סוד השחוק. מה זה צוד? אז ימלא שחוק פינו. בחודש אדר מתגלה האור של העתיד לבוא, אז ימלא שחוק פינו. מה אנחנו נעשה לעתיד לבוא? אני אגיד לכם מה נעשה לעתיד לבוא. שני חברים טובים שיש להם שיחת חברים בעולם הזה, בעזרת השם, שבוע הבא, עוד חודש, עוד חודשיים, יושב בגן עדן, יש שם כיסאות מתקפלים, השני חברים שעשו שיחות חברים בעולם הזה, יעשו גם שיחות חברים בגן עדן. יביאו, אתם יודעים, מתחת לעצים בגן עדן, שם איזה אור גדול, איזה שמחה, יש שם מלאכים, שום דבר לא חסר. יביאו כיסאות מתקפלים, יפתחו אותם, רובן ושימון יעשו שיחת חברים. רובן יגיד לשימון, שימון, אתה זוכר שבשנה זו וזאת פחדנו מהרוסים ודאגנו מזה, והיצרה פיתה אותנו, והרובן יגיד זה לשימון. ואז שימון יגיד, אתה זוכר איזה, איך עבדו עלינו, איזה צחוק זה היה, איך רימו אותנו, ושתיים ביחד יצחקו. יצחקו מכל מה שהיה בעולם הזה. זה מה שכתוב, אז ימלא שחוק פינו. אומר רבנו, היום אנחנו עוד לא שם, אבל מותר לנו, מותר לנו, אפשר לעשות, יש בנק מיוחד, עושים הלוואה, רבנו אמר, תלווה מהשחוק שיהיה לעתיד לבוא. גם עכשיו, שיהיה לך כמה דקות כל יום, תשב על הכיסא ותצחק מכל מה שעובר עליך. הכל זה בדיחה כל מה שעובר עליך. לא שלא צריך להתייחס לעולם, צריך להתייחס לעולם. חשוב להתייחס לעולם, אבל לזכור, לא יותר מדי ברצינות. הכל עובר. הבן אדם עושה, מוסר את הנפש, מוסר את הנפש. אל תשכח, בסדר, תמסור את הנפש, אבל אל תשכח שאם יהיה לך סייעתא דשמיא, עוד 30-40 שנה, אם יהיה לך סייעתא דשמיא, אתה הולך עם מקל. ופחות סייעתא דשמיא, אז זה פיליפיני ייקח אותך עם כיסא גלגלים. ואם לא, ופחות סייעתא דשמיא, מספק אם תהיה פה בכלל. אז על מה אתה נלחם? על מה אתה נלחם? על העולם שכל כך עובר, שכל כך חולף. אז זה היצר הרע, עושה את העולם הזה לנצחי. היום אנשים בטוחים, לפי הרצינות שהם מתייחסים למה שקורה פה, נלחמים על כל דבר שפה, כאילו הולך לחיות פה לפחות עוד 1,000 שנה. אמרתי למישהו שהיה קצת עם בעיות עם כל מיני סחר בסמים וכן הלאה, וכמה שנים. אמרתי לו, תשמע, אני אגיד לך, אם הקדוש ברוך הוא נותן לך עוד 900 שנה לחיות בעולם הזה, שווה לך לעשות את זה. תעשה, אתה יודע, איזה 20-30 שנה עבודה קשה, אחר כך 900 שנה תחיה. זה נשמע הגיוני. אמרתי לו, עד שאתה תגמור את כל המרדפים האלה, את כל הבלגן הזה, אתה כבר תלך עם מקל. במקרה הטוב אתה תלך עם מקל. מה אתה רודף כל כך אחרי ההבלים והשטויות של העולם הזה? אבל היצרה, זה היצרה, מראה לנו את העולם הזה כל כך אמיתי, כל כך נצחי. זה סרטי, זה הכל זה, כל כדור הארץ זה סרט שזה הפקה של הוליווד, זה הכל סרט, זה הכל צחוק. בוא תסתכל, אדם, שיעשה כמה דקות התבוננות כל יום, וישאל את עצמו את השאלה, לאן אני מגיע מחר? מחרתיים, עוד 10 שנים, מה יהיה עם כל הדברים האלה?
זה ההערה הזאתי מתגלית בחודש אדר, שזה נחז למידת השחוק, אז ימלא שחוק פינו בחודש אדר, ואנחנו רק צריכים לבקש האור האמיתי, השורש האמיתי של כל המציאות שלנו, זה התענוג האמיתי, זה אך ורק דבקות בקדוש ברוך הוא, אך ורק לחפש, זה כל המעשה שלנו בעולם, זה לחפש איך יוצרים קשר נכון עם הקדוש ברוך הוא. כל הרפואות, כל הישועות, כל השמחות והתענוגים, זה כשהיהודי זוכה ליצור קשר נכון עם הקדוש ברוך הוא. שם מתמתקים כל הדינים. היום אנשים מחפשים שמחה, מחפשים עושר, אבל איפה יש? הולכים לפסיכולוגים, לפסיכיאטרים, לקאוצ'ינגים, לכל העולם הולכים. רבנו אומר, זה טוב, אפשר ללכת, אין בעיה, תלך לפסיכולוג, למה לא? יכול לתת לך כדורים, תהיה גם קצת בסובב על הראש, למה לא? מי אמר שזה אסור? אבל לפני זה, קודם כל לך לדבר קצת עם הקדוש ברוך הוא. לך ספר לו קצת מה עובר עליך, תגיד לו תודה, תבקש ממנו. אז זה נקרא הצדיק שבכל השקר הזה של העולם, כל השקר של העולם זה הנון הסופית של הסיטרא אחרא, זה 50 שערי טומאה. אבל אל המקום הזה יש את הצדיק שמאיר, את 50 שערי קדושה, שזה רבנו הקדוש, זה התלמידים של רבנו, שמאירים לנו כזה אור, שאנחנו ממש יכולים לשבת, יכולים לשבת ולצחוק קצת על מה שקורה לנו. זה לא לעשות את כל העולם לצחוק, רק כמה דקות כל יום לבוא, לקחת כיסא, לשבת באיזה, אם אפשר בשדה, אם קשה, אז בבית, לא חשוב איפה, לשבת 5 דקות, זה פיקוח נפש עכשיו, 5 דקות לשבת ולצחוק על כל מה שקורה. אני שמעתי שפוטין מביא טילים לסוריה, להתחיל לצחוק מזה. שמעתי שבחדשות הודיעו שכדור הארץ מתחמם, להתחיל לצחוק מזה. אני דואג מה עם הפרנסה שלי, זה עוד יותר צחוק. שכל אחד ייקח את העולם הזה, את כל הדאגות שיש לו בעולם הזה, ו5 דקות ביום, אז ימלא שחוק פינו. קצת לעשות מהעולם הזה, לראות את העניין האמיתי של העולם הזה, את הצחוק של העולם הזה, זה ההערה של חודש אדר. אז ימלא שחוק פינו. צריך לדעת, אף אחד לא יודע בכלל מי הוא בעצמו, מי החברים שלו, כל העולם הזה זה רק לבושים, לכן בפורים אנחנו מתחפשים, כדי להגיד שכל העולם הזה זה תחפושות. זה הכל, הכל זה איזשהו, זה מסיבה כזאת, קרנבל של תחפושות, אף אחד לא יודע בכלל מי הוא, מה הוא בא לתקן. אבל ברור השם שצריכים ללכת בדרך של הצדיק, בדרך של רבנו, בדרך של תפילה והתבודדות, אז מובטח לנו שאנחנו הולכים בדרך הנכונה. והדרך הנכונה היא, היסוד זה לדעת איך ליצור את הקשר הנכון עם הקדוש ברוך הוא. זה כל ענייננו בעולם הזה. ליצור קשר עם הקדוש ברוך הוא. כל הרפואות, העושר, השמחה של האדם זה כשאדם מתחיל ליצור קשר נכון עם הקדוש ברוך הוא. והצדיק בא ומלמד אותנו. זה הצדיק שדורש את הנון, וזה כנגד, זה כנגד העץ של, שעשה אמן. העץ שעשה אמן בדור שלנו זה פצצות גרעיניות, זה כל מיני הפחדות, כל מיני דמיונות שיש לכל מיני אנשים שהם יוכלו לעשות משהו לעם ישראל. אבל הקדוש ברוך הוא ברוך השם שומר עלינו, ועזרת השם נראה ניסים ונפלאות. עכשיו אני רוצה להגיד 2-3 הודעות קצרות, ובעזרת השם נעבור לשמוע את השיחה של משה ונחמן פנחס. כן, רגע, יש לי 2-3 הודעות קצרות. הודעה הראשונה זה כל מי שיכול לעזור ולחזק את העניין של ההפצה, תבוא עליו הברכה, ממש כפשוטו, לקחת כמה ביחד, לבד, כל אחד כמה שיכול, זה דיסקים של פורים ופסח, אם אפשר לעזור, כי היום שמאירים את רבנו, אז ברוך השם אנחנו עוזרים לקליפת המן המלך להישבר.